סנהדרין דף קב, אנחנו מתחילים שורה 12 מלמעלה. כתוב בפסוק בהושע, ושחטה סיתים העמיקו ואני מוסר לכולם. אמר רבי יוחנן, אמר הקדוש ברוך הוא, הם העמיקו משלי. אני אמרתי, כל שאינו עולה לרגל עובר בעשה, והם אמרו, כל העולה לרגל ידקר בחרב. אז מה זה שחטה, סיתים העמיקו? הם העמיקו את העצה, והם אמרו שכל מי שיבוא לה ויעלה לרגל ישחט, יערג בחרב. והיא בעת ההיא וירובם יצא מירושלים, והמצא אותו אחיה השילוני הנביא בדרך, והוא מתכסה בשמלה חדשה. תנא משום רבי יוסי, מה זה בעת ההיא? עת היא מזומנת לפורענות. מה פורענות? ששם נחלקה מלכות ישראל, שכתוב שם, ויקח את השמלה ויקראיה ל-12 קראים. בעת פקודתם יובדו, תניא משתנא משום רבי יוסי, עת מזומנת לפורענות. בעת רצון הנתיך, תנא משום רבי יוסי, עת מזומנת לטובה. וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם, תנא משום רבי יוסי, עת מזומנת היא לפורענות. עת היא מזומנת לפורענות. ויהי בעת ההיא וירד יהודה מעת אחיו, תנא משום רבי יוסי, עת מזומנת לפורענות. איזה פורענות? ששני בניו מתו ותמר כלתו נתחייבה שריפה. וילך רחבעם שכם, כי שכם בא כל ישראל להמליך אותו. תנא משום רבי יוסי, מקום מזומן לפורענות. בשכם עינו את דינה, בשכם מכרו אחיו את יוסף, בשכם נחלקה המלכות בית דוד. ויצא ירובעם מירושלים, אומר רב חנינא בר פופא, שיצא מפתקה של ירושלים. הוא יצא מהכלל של ירושלים, יצא בחוץ, הוא יעזב את ירושלים כדי לא לחזור יותר, היינו לעבודה שלה, שלא ליטול חלק בעבודתה. והאמצא אותו אחיה השילוני הנביא בדרך, והוא מתכסה בשמלה חדשה ושניהם לבדם בשדה. מה היא בשמלה חדשה? אמר רב נחמן, כשמלה חדשה. מה שמלה חדשה? אין בה שום דופי, אף תורתו של ירובעם, לא היה בה שום דופי, בלי שום גמגום. דבר אחר, סלמה חדשה, שחידשו דברים שלא שמע אוזן מעולם. מה היו שניהם לבדם בשדה? אומר רבי יהודה מרב, שכל תלמידי חכמים דומים לפניהם כעזבי השדה. ואיקדה אמר שכל טעמי תורה מגולים להם כשדה. לכן תתני שילוחים על מורשת גת, בתי אכזיב לאכזב למלכי ישראל. אמר רב חנינא בר פופא, יצאה בת קול ואמרה להם, לכל עשרת השבטים שעזרו את רחבעם, מי שהרג את הפלישתי, דוד המלך שהרג את גוליית, והוריש אתכם גת, תתנו שילוחים לבניו, בתי אכזיב לאכזב למלכי ישראל. היינו, אתם מכזבים אחר בית דוד, תהיו נמסרים לאכזב ביד הגויים. אומר רב חנינא בר פופא, כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, כאילו גוזל הקדוש ברוך הוא כנסת ישראל, שנאמר גוזל אביו ואימו. מה זה גזלה של אביו ואימו? קדוש ברוך הוא בכנסת ישראל. ואומר, אין פשע, חבר הוא לאיש משחית. אין אביו אל הקדוש ברוך הוא שנאמר עליו, הוא אביך קונך. ואין אמו על הכנסת ישראל שנאמר, שמע בני מוסר אביך ואל תטוש תורת אמך. מה יחבר הוא לאיש משחית? חבר הוא לירובעם בנבט שהשחית את ישראל אביהם שבשמיים. וידח ירובעם את ישראל מאחרי השם, והחטיאם חטאה גדולה. אמר רב חנין, כי שתי מקלות המתיזות זו את זו. אדם מחזיק מקל אחד ביד והוא דופק עליו עם המקל השני, אז הוא מתיז אותו ומשליך אותו מרחוק. ודי זהב, אמרו דבר רבי ינאי, אמרו שלפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, בשביל כסף וזהב שהשפט עליהם לישראל עד שיאמרו די, ביציאת מצרים גרם להם לעשות להם אלוהי זהב. משל, אין הרי דורס ונוהם מתוך קופה של תבן, אלא מתוך קופה של בשר, אז הוא מתלהב וצועק ומשתולל. אומר רבי ישי, עד ירובעם היו ישראל יונקים עגל אחד, היינו את הצרות שלהם, זה בגלל אבון העגל. מכאן ואילך משניים ושלושה גלים, שניים של ירובעם ושלושה, הכוונה השלישי של המדבר. אומר רבי יצחק, אין לך כל פורענות ופורענות שבאה לעולם שאין בה אחד מ-24 בהכרע ליטרה
של עגל הראשון. כשמכריעים ליטרה, אז יש כמות קטנה של הכרע ששמים כתוספת. אז 1 חלקי 24 מזה, היינו כמות מאוד קטנה שיש בכל צער וצער שיש בישראל, שזה בגלל אבון העגל. מה שאומר, לאו דווקא המספר 1 חלקי 24. שנאמר, וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. אמר רב חנינא, לאחר 24 דורות מאז חטא העגל, נקבע פסוק זה, שנאמר אצל צדקיהו, ויקרא באוזני קול גדול אמור, קרבו פקודות העיר, ואיש כלי משחיתו בידו. אז רש"י כאן מונה שיש 24 דורות מזמן חטא העגל, שהיה חי אז נחשון בן עמינדב, עד צדקיהו. ורש"י מונה אותם, נקרא. נחשון, סלמון, בועז, עובד, ישי, דוד, שלמה. רחבעם, אביה, עשה, זה כבר 10. יושפט, יורם, אחזיה, יואש, אמציה, עוזיה, יותם, אחז, חזקיה, מנשה, זה 20. עמון, יושיה. עכשיו יואחז ויואקים, שני הבנים שלו, הם היו אחים שמלכו אחד אחרי השני, זה דור אחד, 23. ויהויכין, הבן שיהויכין, זה דור 24. צדקיהו לא נחשב עוד דור, כיוון שהוא היה הדוד של יהויכין. היינו אח של אחזיה ויהויכין. אחר הדבר הזה לא שב ירובעם מדרכו הרעה. מה היה אחר? אמר הבא באחר שתפסו הקדוש ברוך הוא לירובעם בבגדו. ואמר לו, חזור בך, ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. אמר לו, מי בראש? ירובעם של מי הראשון? ענה לקדוש ברוך הוא בן ישי בראש, יחל לא בעינה. למרות, המרשום מציין שבהתחלה, לפני שהוא שאל, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אני ואתה הוא בן ישי. אתה לפני בן ישי. אבל לא, כשהוא שאל, הקדוש ברוך הוא ענה לו בן ישי בראש. רב אבוע ורג גילדה וקודוריש בשלושה מלאכים. היה דורש בגנותם. מה הסיבה שאין להם חלק? חלש. אז הוא הבין שזה בגלל שהוא דרש בהם. קביל עלי דלא דריש. כיוון דהיתפך, כיוון שהוא עברי, הוד ארכו דוריש. אמר, לא קבילת הלך דלא דרשת בהו? אמר, אינו מהדר בהו? האם הם חזרו בהם בתשובה, דענו ההדר בי? לא, אז מילא אדרבה, מותר לדרוש. רב אשי יוקי, הוא העמיד השלושה מלאכים. אמר, למחר נפתח בחברים. מחר אנחנו נדרוש על החברים שלנו האלה, שלושת המלאכים האלה. עתה מנשה, התחזה לי בחלמה, התגלה לו בחלום, אמר, חברך וחבר את דאבוך הכרית לנו? אנחנו, אתה קורא לנו חברים שלך וחברים של אבא שלך? מאיך הבית למי שרה המויצי? מאיפה צריך לבצוע את הלחם כאשר מברכים עליו המויצי? אמר לו, לא ידענה. אמר לו, מאיך את הבית למי שרה המויצי לא גם ירתה? אתה לא יודע, וחברך קרית לן? אתה קורא לנו חברים? אמר לו, אז אומר לו, רבה שיאגמר אלי, תלמד אותי, ולמוך הדריש נלם משמוך בפרקה. אני אדרוש את זה בשמחה בישיבה. אמר לו, מאיך לקרים בשולה? רשי אומר, היינו מהקרום של הלחם, לא מהרח שבפנים. נפקא מינה, כשיש לך פרוסה לפניך, אל תבצע מהאמצע, אלא מהצדדים. זה פירוש ראשון ברשי. או פירוש שלישי, רשי אומר, ממקום שהלחם אפוי יפה. אמר לו, מאחד החכמיתו כולהיים הייתה מקופלחיתו לעבודת כוכבים. אמר לו, יבת אוסום, אם אתה בעצמך היית שם, היה כזה יצר חזק. אבל נקיתנה בשיפול לגלימה, היית לוקח, מרים את הגלימה ורהט את הבטראי כדי לעבוד עבודה זרה. ומחר אמר לו לרבונו, נפתח ברבו ווסה, נפתח בגדולים. אך אב, מאיפה בא השם הזה? אך לשמיים, אך זה לשון צער, וי, ואב לעבודת כוכבים. אך לשמיים, דכתיב, אך לצרה ייוולד. אב לעבודת כוכבים, דכתיב, כרחם אב על בנים. אז רואים שהיה אוהב את העבודה זרה ביותר. הפסוק שבא לתאר את החטאים של אחיו, מה הוא אומר? ויהי הנקל לכתו בחטאות ירובעם בנבט.
אמר רבי יוחנן, קלות שעשה אחיו כחמורות שעשה ירובעם. ומפני מה תלה כתוב בירובעם? הרי אתה אומר שהוא עשה חטאים הרבה יותר ממנו, מה אתה אומר שהוא לא שם מחטאות ירובעם? אומרת הגמרא, מפני שהוא היה תחילה לכלכלה. הוא הראשון שהקדיח את תבשילו. גם מזבחותם כגלים על תלמי שדאי. אמר רבי יוחנן, אין לך כל תלם ותלם שבארץ ישראל שלא העמיד עליו אחיו עבודת כוכבים והשתחווה לו. ומילן אנדלואתי לאן מדעתי, מי אמר שאחיו לא יבוא לעולם הבא דכתיב, והכרעתי לאחיו משתין בקיר ועצור ועזוב בישראל. משתין בקיר הכוונה תלמיד חכם שמשית, יש לו חוכמה בקירות ליבו. עצור ועזוב, עצור בעולם הזה ועזוב לעולם הבא. אמר רבי יוחנן, מפני מה זכה עמרי אבא של אחיו למלכות? מפני שהוסיף כרך אחד בארץ ישראל. הוא בנה עיר לכבוד ארץ ישראל, שנאמר, ויקן את ההר שומרון מעת שמר בכיכרים כסף. בכיכריים כסף. ויבן את ההר ויקרא את שם העיר, אשר בנה על שם שמר, אדוני ההר, שומרון. אז זה שהוא לא קרא אותם על שמו, זה סימן שהוא עשה אותם, שהוא בנה את העיר לכבוד ישראל. אומר רבי יוחנן, מפני מה זכה אחיו למלכות 20 חוב בית שנה? מפני שקיבל את התורה שניתנה בחוב בית אותיות שנאמר, וישלח מלאכים אל אחיו מלך ישראל העירה, ויאמר לו, כה אמר בן הדד, כספך הוא זה אבך לי הוא, ונשיך ובניך הטובים לי הם. כך שולח לו מלך ארם. כי אם כעת מחר אשלח את עבדי אליך, וחיפשו את ביתך, את ביתך ואת בתי עבדיך, והיה כל מחמד עיניך ישימו בידם. אז בהתחלה הוא שולח לו, וכתוב שאחיו הסכים. אחר כך הוא אומר לו, לא, אני גם אקח את כל מחמד עיניך. ויאמר למלאכי בן הדד, אמרו לאדוני המלך, סליחה, כל אשר שלחת על עבדך בראשונה אעשה, והדבר הזה שאתה מבקש את כל מחמד עיניך, לא אוכל לעשות. כי מחמד, אז אוקיי, מה עם מחמד עיניך? לאו ספר תורה. רואים שאחיו קיבל את התורה. אתה אומר, מאיפה אתה יודע, דיל מעבודת כוכבים? עונה גמרא, לא יכול להיות. לא עושה כדעת ודכתיב, ויאמרו אליו כל הזקנים וכל העם, אל תשמע ולא תווה. אומרת אמרה, ודין מסבד בהת תיאבו, זקנים בהמיים, היינו של עבודה זרה, מי לא כתיב הישר הדבר בעיני אבשלום ובעיני כל זקני ישראל, ואמר רב יוסף, זק סבד בהת, זקנים שפלים ורשעים, עונה גמרא, אתם לא כתיב וכל העם, אך כתיב וכל העם. די אפשר דולהה ובאות צדיקי, ודאי, יש שם צדיקים, אז למה הם הסכימו? ודאי, זה הספר תורה. הוא כתיב, והשארתי בישראל 7,000, כל הברכיים אשר לא קראו לבעל, וכל הפה אשר לא נשק לו, רואים שהיו שם צדיקים. אומר רב נחמן, אך אב שקול היה, היה לו כאילו מחצה זכויות, מחצה אבונות, שנאמר, ויאמר השם, מי יפתה את אחיו? ויעל ויפול ברמת גלעד, ברמות גלעד. ויום הזה בקוי, ויום הזה בקוי, משמע שזה שקול. מה תקיף לו רב יוסף? מן דכתיב בי רק לא היה כאחיו אשר התמכר לעשות הרע בני השם אשר הסית אותו איזבל אשתו. ותנינה בכל יום הייתה שוקלת שקלי זהב לעבודת כוכבים, ואת אמרת שקול היה? אלא מה? אלא אחיו וטרן וממונו היה. הוא היה מחלק הרבה כסף, הוא היה לארג'. ומתוך שהענה תמידי חכמים מנכסיו, כיפרו לו מחצה. כתוב שם שאחיו נתן את עיניו בקרם של נבות הישראלי. הגמרא למעלה אומרת שהוא היה בן דודו. ונבות לא הסכים למכור לו את הקרם. מה עשתה איזבל? שחה ידי שקר. שיעלילו עלילה על נבות שהוא ברך אלוקים ומלך. וככה הרגו אותו. ואז אחיו לקח את השדה. אז כתוב אחר כך, ויצא הרוח ויעמוד לפני השם, ויאמר, אני אפתה את אחיו ללכת לרמות גלעד. ויאמר השם אליו במה? ויאמר, אצא והייתי רוח שקר בפי כל נביאה. ויאמר, תפתה וגם תוכל צא והסקל. מהי רוח? מי זאת הרוח הזאת? אומר רבי יוחנן, רוחו של נבות הישראלי. מה יצא? אמר רבי, נצא ממחיצתי, שכן כתיב, דובר שקרים, לא ייקול לנגד עיניים. אומר הרב פופ, היינו דעים רדם ראים שדפר הקיני מחיב ביתה. מי שנוקם את הקינה שלו יכול לגרום להחיב את הבית שלו, כמו נבות שהלך לנקום את הקינה והרס את עצמו.
ויעש אחיו את האשרה, ויוסף אחיו לעשות להחיץ את השם אלוקי ישראל מכל מלכי ישראל אשר היו לפניו. אמר רבי יוחנן שכתב על דתות שומרון, אחיו כפה באלוקי ישראל, לפיכך אין לו חלק באלוקי ישראל. כתוב שאחיו חיתן את הבת שלו עם אחזיהו מלך יהודה עם יורם, ונולד להם בן אחזיהו. הבת שלו הייתה עתליה, היא זאת שהרגה אחר כך את כל זרע מלכות בית דוד. ויבקש את אחזיהו, יהוא אחרי שהרג את יורם בן אחאב, הוא הלך לחפש את אחזיהו וילכדהו, והוא מתחבא בשומרון. אז בפשט הפשוט הוא מתחבא שם שיהוא לא יהרג אותו. אז הגמרא דורשת לא ככה. אמר רב לוי שהיה קודר אזכרות, לוקח ספר תורה, חותך מהם את המקומות של שם השם, וכותב עבודת כוכבים תחתיהם. אומר רש"י שאילו היה עושה בפרסיה, לא היו מניחים אותו לעשות כן. אז זה מה שנקם בו והרג אותו יהוא. עד כאן דף קוף ב'.